האם יש בעיה במבצע צוק איתן בגלל שזה בין המצרים, שזה זמן שיש לו מזל רע? כי כך כתוב בשולחן ערוך, אורח חיים תקנ"ן א', שבן ישראל שיש לו דינה, דין תורה, דין בית משפט, עם קוטי לישתמית בחודש אב, לישתמית ויעשה בחודש אדר, כי אדר זה חודש טוב ואב זה חודש רע. שהיו לנו הרבה צרות, חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, נפילת ביתר, ועוד שני דברים במשנה, ששכח, מה עוד כתוב עוד שני דברים? מה? אפוסטום עוד שרף את התורה, אה? איך? כן, ודאי. הגזירה הרעה בגלל החטא המרגלים, וגם כידוע, אחר כך עוד צרות, מלחמת העולם הראשונה פרצה בתשעה באב, גירוש ספרד בתשעה באב. זה זמן רע. אז לפי זה, זה בגמרא תענית כ"ט עמוד ב', צריך מבצע צוק איתן, לא באב ולא בין המצרים, אלא בחודש אדר. תשובה. קודם כל, לא כתוב בגמרא שאסור, אלא להשתמט. להשתדל, להשתמט. הרי הגוי תובע אותו, לא תמיד אפשר להשתמט. אם הוא יכול להשתמט, שישתמט. אבל אם הוא לא יכול, אז אין בזה איסור. ופה, זה לא שאנחנו בחרנו. זה הגויים שעשו לנו צרות. והיה צריך להתגונן. ריבונו של עולם, כך גלגל את הדברים. מגלגלים, הרי התוספות אומרים למה לא חודש אב? כי מגלגלים חובה לא חודש חייב. שם התוספות בתענית כ"ט עמוד ב'. אותו דבר, מגלגלים חובה על ידי חייב. ריבונו של עולם גלגל את המלחמה הזאת על ידי הרשעים האלה. הם רשעים, זה לא משחרר אותם מאחריות, אבל ככה הקדוש ברוך הוא החליט. זה לא מאורעות קטנים של אדם פלוני או אלמוני, זה דברים היסטוריים, וככה השם החליט שזה יהיה, ולא אנחנו בחרנו ולא אנחנו יזמנו, אנחנו בכלל לא יזמנו כלום. אנחנו מוכנים לשבת בשקט פה, אבל הם יוזמים. והאמת היא, זאת אומרת, זה התגלגל עקב חטיפת שלושת הבחורים. אז עשינו פעולה נגד החמאס, ואז הם הגיבו. זה נס לא יתואר. כי הרי הכל היה מלא מנהרות טרור, עברו תחת הקיבוצים, חדר ילדים של הקיבוצים, מי יודע מה עוד לא היו עושים. אז באמת, הקדוש ברוך הוא עשה לנו חסד עצום, שזה יצא עכשיו. מי יודע מה היה קורה יותר מאוחר. וזה, ותעלות הברכה, תעלות טרור,
לא יודע שם, עם מאות טונות של בטון, אלפי טונות, לא יודע כמה. עוברות תחת הקיבוצים בכל מקום. יכולים לפוצץ מלמטה, יכולים לעלות ולקחת שבויים, להרוג. איזה נס מן השמיים. כלומר, מה שהשם עושה, לפעמים אנחנו לא מבינים מה הוא עושה. הוא עושה, הוא יודע מה הוא עושה. אבל הפעם, בוודאי אנחנו מבינים מה הוא עשה. ואיזה נס שהם לא הסכימו עם הפסקת האש. אחרת היו נשארים, עם הרקטות ועם תעלות הטרור. איזה נס שהם לא הסכימו. כל זה יד השם גלגלה. זה דבר ראשון. דבר שני, העניין הזה, להשתמיט מדין, בהרכאות, זה לא עניין עבירה הלכתית. אם אני צודק בבית דין, בבית משפט, אני צודק. אם אני לא צודק, אני לא צודק. אלא זה עניין סגולי. יש עניינים סגוליים. יש. בית חרושת ענק של סגולות. אבל מה שכתוב בגמרא, ונפסק בשולחן ערוך, צריך להתייחס, חייבים. אגב, הרמב"ם לא מבין את העניין הזה. אבל בשולחן ערוך זה נמצא, וגם בגמרא זה נמצא. אבל, כשעושים מצווה, שומר מצווה לא ידע דברה. כשעושים מצווה, אין מה לחשוש מסגולות. כשעושים מצווה, ודאי אסור לעשות מצווה על ידי עבירה. מצווה הבאה בעבירה. חוץ מאיפה שיש גדרים, שאפשר, שמביאים חולה לבית החולים, בשבת, בסדר. אבל לגבי סגולות, תמיד הפוסקים אומרים, שומר מצווה, לא ידע דבר רע. אין בעיה. האם מותר לקרוא לילד בשם מישהו שמת צעיר וכו' וכו'? לא. סגולה כזאת. אבל אם זה האבא, הסבא, ודאי מצוות כיבוד אב ואם, שומר מצווה לא יודע דבר. לא לחשוש, ככה מופיע לרוב. והרי זה מצווה. המלחמה הזאת, כל המלחמות, מצווה. מצווה משולשת, כמבואר במאמר של רב צבי יהודה על מצוות הארץ. א', הצלת נפשות של רבים מעם ישראל, הצלת נפשות ונשמרתם לא תמות על דם רעך. ובשביל לא תמות על דם רעך, עוברים כמעט על כל התורה כולה. חוץ משפירות דמים, בדבר גילוי עריות. קל וחומר על תמות על דם רעך, זה דוחה סגולה. ובית, זה הצלת ארץ ישראל. מצווה גדולה. המצווה היחידה בכל התורה כולה, שמוסרים את הנפש לכתחילה, נכנסים למצב של נזירות נפש. קל וחומר סגולה. דבר שלישי, קידוש השם. הגויים מקים אותנו קידוש השם, אנחנו מקים אותם, מקים אותנו חילול השם, אנחנו מקים אותם, מתגוננים, מקים אותם, שוק הירך, אין לך קידוש השם גדול מזה. מצווה משולשת. זה מצווה, שומר מצווה, וידע דבר רע. אני לא נחצה עכשיו על הפרטים. אם זה מתחיל מ-17 בתמוז, או ראש חודש אב, אני לא נכנס לפרטים, אז האם זה נגמר בתשעה באב, או זה נגמר בסוף חודש אב, או זה נגמר בט"ו באב, כי הרי בט"ו באב אין ימים טובים. אני אכנס לפרטים ההלכתיים האלה, הלכתיים, הסגולים האלה. דבר שלישי, זה נכון שחודש אב הוא חודש רע, אבל אומר המהר"ל, בספר נצר ישראל. עד עכשיו דיברנו על דברים הלכתיים. עכשיו מדברים דברים אמוניים. פרק על זמנים מסוגלים. יש זמנים טובים, ניסן, תשרי, יש זמנים רעים, חבט. כי הזמנים, האמצעים הם טובים. בזמנים הקיצוניים, קיצוניות עד קיץ או החורף, כל קיצוני הוא לא טוב. אז טבת, תמוז אב, אין זמנים לא טובים. אבל,
ולכן קרה בין המצרים. אבל בטבת, כסלו טבת, חנוכה. נכון? נכון. היה מצב קשה מאוד, אבל ניצחנו. היינו בבוץ, נכון, אבל ניצחנו. כלומר, גם החודשים הרעים, אומר המהר"ל, יכולים להתהפך לטוב. תלוי בנו. וגם החודשים הטובים יכולים להתהפך ברע. תלוי בנו. והנה, טבת, שהוא מקביל בחורף לתמוז אב, הנה, זה טוב. וגם תמוז אב, אם עושים תשובה, יכול להיות טוב. ובזמן האחרון, נעשה טוב. כי הגלות הולכת ונמסה. אין לך קץ וגולה מזה שארץ ישראל נותנת פירה ועין יפה. הפטרה של תשעה באב, אין ענבים בגפן ואין תאנים בתאנה. רבינו רב צודה היה בוכה ואומר, עכשיו יש ענבים בגפן, יש תאנים בתאנה. כשהגיע לארץ המנדט הבריטי, הנציב הראשון, איך קראו לו? הרברט סמואל, שהיה יהודי, וגם יהודי פרו-ישראלי ופרו-ציוני, והוא הגיע לארץ, לבוש כולו לבן, עם סעיף דק, אמרו, זה המשיח. זה לא המשיח, אבל זה טוב. והוא עלה לתורה, בבית כנסת החורבה, בתשעה באב, וקיבל את ההפטרה הזאת. אז אתה לא רואה? ומאז, בניין הארץ, הקמת המדינה, מלחמות ישראל, אתה לא רואה שהקללה הופכת לברכה? גם המבצע הזה, איזה הצלחה! גם הצלחה בגלל, כמו שאמרנו, העליונות הטכנולוגית וכיפת הברזל וחיילים מאומנים ואמיצים, וגם הרבה סייעתא דשמיא. על פי חשבונות הגיוניים וצפי וקשיים וכולו, עם כל זה, היו צריכים, היו צריכים, לא היו צריכים, אבל הנפגעים שיש לנו זה מעט מאוד, לעומת משימה כל כך קשה ומסובכת. עמים אחרים, אמריקאים במשימות דומות, כמה נפלו להם, כמה שילמו. ופה, איזה נס. גם הנס בתוך הטבע, האומץ הצבאי, הטכנולוגיה הצבאית, החוכמה הצבאית, וגם הנס מעל הטבע. סייעתא דשמיא גדולה מאוד. בדיוק, כשהם הגיעו, ראו אותם. אמנם יש לנו תצפיתנים יומם ולילה, השומר, ממילל וכולו, הפקדתי שומרים כל היום וכל הלילה מול המחשב, בסדר. ובכל זאת, ובכל זאת. אז אתה רואה שזה נהפך לזמנים טובים. לא אמרנו בגלל זה לבטל תשעה באב ושבע עשר בתמוז, לא אמרנו. זה לא עניין הלכתי, אבל אנחנו מדברים פה לא על עניין הלכתי, אלא עניין סגולי. אתה לא רואה שעכשיו זה מתהפך לטובה? זה בין המצרים הכי טוב שהיה לנו מאז חורבן בית המקדש. לא יודע, תחפשו בלוח, אם היה. כזה הניצחון הזה והקטישה הזאת מול הרשעים המרושעים האלה. הם באמת ברשעים מרושעים. כל הערבים מרושעים. אמרנו חוץ משבע אחוז. וחמדי חמדולילה ודה סבח עלינה. אבל חוץ מזה, ואלה רשעים מרושעים, ואלה מנהיגי החמאס, כל אחד יש לו מטוס פרטי, יש לו וילה, יש לו, אני יודע, מסעדות יוקרה, מהכסף. שארגוני החסד העולמיים מזרימים לשם בשביל לעזור למסכנים, הולך לכיס שלהם.
רשעים, רשעים. פה בישיבה זה לא ככה. אברהם אין לו מטוס פרטי, אברהם אין לו, יש איזה אוטו כזה, בסדר. אברהם לא אוכל במסעדות יוקרתיות, חוץ משבת רמי וזה בצפון וזה, אבל סך הכל זה לא ככה, וכן הלאה. ואברהם אין לו וילה, וחוץ כמה שגרים ביהודה ושומרון, שם כל אחד יש לו וילה. מחיר של וילה ביהודה ושומרון, בגלל שלא משנים על הקרקע, זה כמו מחיר של דירה, כי זה קטנה. טוב, קיצור, וברוך השם, ניסי ניסים. זה מבחינה אמונית, מבחינה הלכתית אמרנו. א', וגם זה לא הגדר, הגדר שם זה בערכאות של גויים. ערכאות של גויים זה הגויים שולטים שם. הם שקרנים, הם מרמים וכו' וכו'. זה ערכאות של גויים כאן, פה זה ערכאות שלנו. זה בית דין של ישראל. זה דיינים. כל החיילים יש להם סליחה לרבנות, יורה יורה, ידין ידין. זה בית דין שלנו, ואנחנו דנים אותם בבית דין שלנו, כידוע, כדי לדון בנוח, עד נעשה דיין. ודנים בעד אחד ובדיין אחד. כלומר, החייל רואה אויב אחד, מספיק. הוא העד, הוא הדיין, הוא יורה, וגמרנו. הכל, זה לא הרכאות שלהם, זה הרכאות שלנו. כן, הוא רוצה לשאול. זה לא כל כך קשה, ואין כל כך הרבה הרוגים, הזכרתי את זה. מה זה הרבה הרוגים? תסתכל בהיסטוריה העולמית, מבצעים דומים לאלה, ותראה כמה היו הרוגים. מאות, אלפים, עשרות אלפים. אנחנו בוכים על כל אחד שנהרג. אגב, התלמיד מהישיבה, רועי לוי, הוא מרגיש טוב, בסדר. יום ראשון הוא חוזר הביתה. הוא לא חוזר מיד לקיים יורה יורה, ידין ידין, הוא צריך להשלים כמה בחינות לרבנות, אבל הוא חוזר הביתה. הוא רואה במצב לא טוב בהתחלה, אבל ברוך השם. בסדר. באשר לתלמיד המכינה, שחשבו שהוא מת, הוא בכלל לא מת. והוא המשיך להסתובב בשטח האויב, לא ידע שהוא מת, לא ידע שהוא קם לתחייה, כי הוא רק במכינה, אז הוא לומד בבקיאות, לא בעיון, שחשבו שהוא מת בסוף, הוא לא מת, הוא בחינת מת. זה לא נקרא הרבה הרוגים. הכל צריך לראות בפרופורציה. מה זה הרוגים? במבצע כל כך מסובך, כל כך קשה, שנכנסים שם במלכודת, מוות, זה לא נקרא הרבה. אמנם זה גם... אחד זה הרבה, מבחינה אישית גם אחד זה הרבה. אבל מבחינת היכולות של צבאות בעולם, זה ניסי ניסים. תשאל כל חייל, תשאל כל קצין, כל קצין. הוא יספר לך כמה נפלאות יש שם. לא רחל אמנו. לא, רחל אמנו זה בעיה כי גיוס בנות, זה... לא, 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 לא רחל אמנו. וגם החרדים כועסים. למה שרחל אמנו הלכה לחיילים ולא ללומדי תורה? וגם הכהנים כועסים. למה רחל אמנו? לא לאה. הם בני לאה. אז הם נעלבים. שיבת עטרת כהנים. הרבה, הרבה יש להם קושיות על הדבר הזה. הכל פנים? לא. זה... הרבה סייעתא דשמיא. סייעתא דשמיא זה לא חל באוויר, זה סייעתא. אבל לפעמים אין סייעתא דשמיא. לא תמיד הולך, כל דברים. וגם, גם העניין הסגולי הזה, זה אם אתה לא היית בסדר, אבל פה הייתי בסדר. אם אני בסדר, הסברנו. עניין שני, שומר מצווה לא ידע דבר רע.
שומר מצווה זה דוחה כל העניינים הסגוליים. וגם הדיין הראשון, שזה לא הגדר. כשיש הגדר, יש העניין הסגולי. כשאין הגדר, אין העניין הסגולי הזה. זה סתם אנשים מפחדים. אני יודע שהרבה אנשים מפחדים. אני לא ידעתי, אבל התקשר אליי אחד משהו. תודעה, תודעה. בצל, תודעה. תודעה יהודית. הוא אמר לי, תשמע, בלה בלה בלה. אמרתי, הבנתי, אכתיב לך בטלפון, בלה בלה בלה, וגמר. אז הוא אומר, אנשים בבתי כנסת לחוצים, וזה, ייי. מזכיר דברי הרמב״ם באיגרת. זה מה שאיבדה את מלכותנו. שבמקום ללמוד מלחמה, עסקנו באסטרולוגיה. כי על פי הכוכב הזה זה מתאים, על פי הכוכב הזה זה לא מתאים. אז עשינו, תכננו קרבות על פי כוכבים, ונפלנו. כי הכוכבים לא ידעו מכל זה וכן הלאה וכן הלאה. במקום זה צריך ללמוד מלחמה. אבל להזכיר ככה אנשים, ענייני סגולות, זה לא... סגולות שיש בגמרא, צריך חרדת קודש, אבל צריך להבין. כשיש לנו הלכה, הלכה מרחיבים אותה. מדומה לדומה, לומד דבר מתוך אלה. סגולה, מה שאמרו, אמרו, בחרדת קודש, מה שלא אמרו, לא אמרו. כמובן צריך להבין את הסגולה. האם התכוונו לאב, או מראש חודש, או מ-17 בתמוז, עד סוף אב, עד אלול, צריך להבין את הסגולה, אבל אנחנו לא מרחיבים. רק מה שהם אמרו. פה זה לא מה שהם אמרו. זה לא שיש, אנחנו בערכאות של גויים, אמרנו, זה ערכאות שלנו. זה לא הגדר. ואמרנו, מצווה, כל מצווה שתהיה גם מצווה קטנה, שומר מצווה, לא ידע דבר אחר. ולכן זה בסדר. הודעתי לרמטכ"ל, יכול להמשיך. זה בסדר, הוא מקבל. אנשים אומרים, צריך לתת ברכה לחיילים. מה ברכה לחיילים? ברכה זה מי שרוצה לעשות דבר חול. עסקים, לא רוצה ברכה. אבל מי שעושה מצווה, הברכה היא לפנים. כל מצווה יש ברכה. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו. סיפרתי סיפור. מלחמת, לא זוכר איזה מלחמה. באו חבר'ה, עם מעיל ארוך, כובע שחור, חילקו יש, רקדו עם החבר'ה, נחמד. אחר כך נתנו לכל אחד שקית עם 10 אגורות. אמרו לו, מה זה? אתה שם בכיס, אתה שליח מצווה. שלוחי מצווה אינם נזקים. ובסוף המלחמה אתה נותן למישהו, אני, אתה שליח מצווה, אתה לא נזק. הסתכלו עליי החבר'ה, כי הייתי הדתי היחיד במחלקה, הסתכלתי לכיוון אחר. אני אסביר שפה ששריחה איזקה, כן נזקים, ככה באותה גמרא, פסחים, חטא עמוד בית. אבל העדפתי להסתכל על היציאים של ארץ ישראל. אבל היה שם חייל חילוני, הוא לא ויתר, הוא אמר, אני לא מבין. אני מוסר נפשי להרג על עם ישראל. זה לא מצווה. ו10 אגורות בכיס זה מצווה? הוא לא התבלבל. אבל אז יש לך 2 מצוות. גם 10 אגורות, וגם שאתה מוסר את הנפש. הסתכלו עליי החבר'ה, אני הסתכלתי בכיוון אחר, כי העדפתי לראות נוף יפה, מאשר להתערב. הברכה היא בפנים. הכהן הגדול, משוח מלחמה, הוא אומר, קדימה, נלחם, לא נפחד, ברוך השם, העם לא מפחד. זה, אתה רואה את החיילים, איזה אומץ, איזה גבורה, איך מה הם אומרים, אני אוהב את החיים, אני רוצה לחיות, אבל בשביל קיום ישראל, אני מוכן להרג וכו' וכו'. אנשים רגילים, לא אנשים שלמדו ספר אורות. יש להם ספר אורות built in. מובנה בפנים, בפנים יש לנו ספר. אז זה בעצמו גונז את הברכה שלו.
טוב, שלום, עד כאן היום.